אפוטרופוס הוא אדם או גוף שבית המשפט ממנה כדי לדאוג לעניינים של מי שאינו יכול לדאוג לעצמו. אבל מתי ממנים אפוטרופוס ומה ההבדל בינו לבין ייפוי כוח מתמשך? איתנו באולפן עורך הדין יורם ביטן, העוסק בדיני משפחה, יעשה לנו קצת סדר בנושא. עורך הדין ביטן, שלום, ברוך הבא. שלום וברכה. אז מתי ולמי ממנים אפוטרופוס? בעיקרון, את האפוטרופוס ממנים לאדם בשלב שבו הוא כבר לא מסוגל לדאוג לענייניו. וזהו אותו אדם שצריך למנות לו. שלב אחד לפני, כשהוא עוד יכול להבין, מומלץ לעשות ייפוי כוח מתמשך. שזה אומר? שזה אומר שאדם יקבע בעצמו מזה שידאג לענייניו, מכל הסוגים, עניינים רפואיים, כלכליים ואחרים. אז בעצם מהו האפוטרופוס שאותו אנחנו רוצים למנות, ומה ההבדל בינו לבין אותו ייפוי כוח מתמשך? האמת שאין הגדרה בחוק למונח אפוטרופוס, ולמעשה, על דרך השלילה, הוא זה שאמור לדאוג לענייניו של אותו מי שלא יכול לדאוג לענייניו. אוקיי. איזה סוגי אפוטרופוסות יש לנו שאנחנו מכירים? בעיקרון ובגדול יש ארבעה. האחד, יש אפוטרופסות טבעית של הורים על ילדיהם. יש אפוטרופסות לרכוש, אפוטרופסות לגוף, עניינים רפואיים, ואפוטרופסות לעניינים אישיים. אלה הם ארבעה ראשי פרקים בעניין אפוטרופסות. לפעמים בית משפט קובע אפוטרופוס לאחד מהם או ליותר, ואפשר גם לכולם. הכל תלוי בנסיבות. ובאמת, את מי בית המשפט ממנה לתפקיד כזה? זאת אומרת, את מי הוא יכול למנות? מי יכול להתמנות? גם בעניין הזה החוק לא ממש ברור, אבל ניכר מן החוק שהוא נותן עדיפות לקרובי משפחה ולקרובים לאיש. שרוצים למנות לו. אפרופו, האדם שמונה לו, אפוטרופוס נקרא אשלה, בראשי תיבות. והוא משתדל לבחור בתוך בני המשפחה את המתאים ביותר, ולפעמים גם יותר מאחד. היה ויש התנגדות בקרב בני המשפחה למינויו של אותו אדם שבית המשפט מינה. מה עושים? אכן כיוונת לדברי חכמים. זה שכיח מאוד שישנה התנגדות של קרובי משפחה. כי אם נחשוב טוב טוב, הצד האחר של המטבע מדבר על רכוש. ואנשים כבר ביותו של אדם בחיים, מתחילים להפעיל מהלכים בכדי לזכות בעניין החלוקות הזה. החלוקות החלו עוד לפני שהאדם עזב אותנו. ולכן הרבה פעמים מומלץ לאותה משפחה כן להסתדר ולהסכים על אפוטרופוס אחד או יותר מתוך המשפחה, שאם לא כן ובמקרים קיצוניים, בית משפט קובע תאגיד, שזה גורם חיצוני, שהוא זה שידאג לעניינים, ואז המשפחה ממודרת מן העניין הזה, ולא, אין לה שליטה או... ומה עושים במקרים שבהם יותר מאדם אחד מבקש להתמנות לאפוטרופוס של... זה אחד הפתרונות למקרה הקודם ששאלת. בית משפט הרבה פעמים נותן לשניים מבני המשפחה, אחד מכל קבוצה, נקרא לזה כך, שישמרו אחד על השני ויפקחו אחד על השני, וכך הוא מותיר עדיין את אפוטרופסות בתוך המשפחה ולא מחוץ לה, והוא יכול למנות יותר מאחד. שניים זה המספר המומלץ, אבל אפשר גם מספר אחר. ואז בעצם על פי מי שק דבר? על פי שניהם? הם אמורים להגיע להסכמה על פי חוק. בחוק, כך זה מוגדר, ולנסות להגיע להבנות, שאם לא כן, הם יצטרכו לבקר בבית משפט. מניסיונך, מה קורה כשיש יותר מאפוטרופוס אחד? יש מחלוקות. אבל הם נאלצים בכורח הנסיבות להגיע להבנות ולהסכמות, שאם לא כן, יהיה אפוטרופוס אחד, והוא יהיה המושל, הכל יכול. הבנתי. האם האפוטרופוס יכול לעשות כל מה שברצונו לעשות בכספיו או ברכושו של אותו אשלה? מילת המפתח היא ברצונו. אפוטרופוס אמור לדאוג לכל ענייניו, אבל ישנה רשימה מוגדרת בחוק, שבעניינים אלו לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, והוא חייב לפנות לבית המשפט, בעיקר בעניינים הגדולים, למכור נכסי מקרקעין, לעשות שימוש בסכומים גדולים, וכיוצא באלה. בכל השאר, באופן שוטף, הוא יכול לטפל, ומומלץ שבקבלת התפקיד והמינוי, יבקש מבית המשפט הוראות מראש, כך שידע מהם גדרי תפקידו. אז זהו, אמרת גדרי תפקידו, מהצד השני, מי מפקח על אותה פעילות של האפוטרופוס? אז למעשה יש הרבה שמפקחים. קודם כל, כל מי שנוגע בדבר או מעוניין, יכול לבוא ולפנות לבית משפט, בכדי לתת הוראות לאפוטרופוס, ואו לפקח, או הוראות אפילו על דרך השלילה, במובן של למנוע ממנו.
אבל גם האפוטרופוס הכללי מפקח, גם בית משפט מפקח, גם מקורבים, בני משפחה ואחרים, כולם יחד יכולים לגרום לכך שיעשו הדברים כמו שצריך. יש מי ששומר, אתה אומר. בעיקרון כן. החוק לפחות מתיר זאת, השאלה היא... כן. יש מקרים שבהם ניתן לפטר אפוטרופוס שנקבע על ידי בית המשפט? או לחילופין, האם אפוטרופוס שבית המשפט קבע יכול גם לקום ולהתפטר? זה בהחלט ממשיך את השאלה הקודמת, היות והיה ונמצא שאפוטרופוס לא ממלא את תפקידו כראוי, ניתן לפטר אותו, וגם הוא עצמו יכול להתפטר, כאשר לפחות הוא חושב שהוא לא מצליח למלא את תפקידו, שלא יכול למלא את תפקידו כראוי. אגב, הוצאות ושכר האפוטרופוס, אם בכלל יש דבר כזה? יש. מי משלם, מי נושא בעלויות? כל הוצאות האשלה אמורות להיות ממונות מתוך רכושו. ויכול האפוטרופוס לבקש לקבל שכר ראוי מבית המשפט, ובמשפט יכול לפסוק לו. איפה המקרה הקשה? איפה המקרה הקשה? כשאשר לאותו אשלה אין רכוש. אוקיי. אז מי זה שיממן את צרכיו, ואו מי יתשלם שכר ראוי לאפוטרופוס. ואז מה שקורה זה ש... רוב בני המשפחה בעיקרון נעלמים, כי... שיסתדר. שיסתדר לו, מה שנקרא, או שימצאו גורם חיצוני, המדינה או כל גורם אחר, שיסייעו בכך. לסיום, עורך הדין ביטן, האם ניתן לקבוע זהות של אפוטרופוס בצבא? כן, וזה דבר חדש יחסית, וכדאי שאנשים ידעו, כי יש מצבים שבהם אין אופציה אחרת, וגם יכול... עורך הצוואה לבוא ולומר, אני כבר עכשיו אבחר לדוגמה על ילד שהוא חסוי, או אפילו בגיר שהוא חסוי ושכנראה שהוא יישאר במצב הזה לעד. אז כבר עכשיו יכול אותו הורה, שהרבה פעמים הוא גם האפוטרופוס, לקבוע כבר היום את ממשיכו, ממשיך דרכו, מי יהיה האפוטרופוס אחריו, בעיקר אם הוא רואה שישנן מחלוקות, וכבר הולכת להיות מלחמה לא קטנה בין הקרובים המקורבים והמעוניינים בדבר. עורך הדין יורם ביטן, תודה רבה לך על הדברים הללו. לא בטוחים איך לפעול לאחר שמונה אפוטרופוס, עורך הדין שזהו תחום עיסוקו, יוכל לעשות עבורכם את ההבדל ואת העבודה. תודה רבה שצפיתם בנו. להתראות.